האוכל שלה. אמא שלי משהו חזיר. לא אכלתי חזיר. לא אכלת, כל הסירים שלה טרי. ליבי! יכול להיות שזה תפתח. טוב, מהר מהר טוב היא צועקת והצחוק היא משעקת כבר. תשאירי לה. הקטע זה שלא אכפת לה אם היא מפילה את זה, לא אכפת לה מי מפיל את זה. לא, היא מבינה שהיא מפילה. תזיז סרטון. היא לא נותנת לה להחזיר. היי! בסוף אני אעשה את הכל. ליבי יראה. מה זה האיכות הגרועה הזאת? מצלמת. לא! טוב, לא טוב, טוב, טוב. זה לא מצחיק אותה. יאללה, טוב, יאללה, טוב, טוב. לא ליבי, זה הולך רק לנו. יאללה, טוב, עכשיו את תצלמי אותה ואני עכשיו אבנה לה. קחי, אני בונה לה ואת מצלמת אותה. לא, רק צלמי אותה אז. איזה בן אדם רע ליבי, יואו, יואו. ליבי, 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 היי, וואו! טוב, טוב, קדימה. אין, הכל היא חייבת ללקק. הכל מוכן אצלה, זה הכל. פזיל. למי אתה מדברת? עדן, מה את עושה? היא הוציאה טופס 17. אותנו? והכל נמצא אצלה. תמונת אוויר. תביא לי את 4. תביא לי. 4, 2. יאללה. 3 תואר. לא, אז תביא לי גם את 2. ליבי! כולם